שלום הרב יגאל כהן, מה נשמע? מצוין, ברוך השם. ערב שבת שלום. ערב שבת שלום לך וכל הצופים והצופות. אנחנו ערב תשעה באב. כן. עוד רגע, זה שם, זה קורה, ודיברנו על זה עוד באחת התוכניות הראשונות, על תשעה באב שונה ואחר לחלוטין השנה, אנחנו נחווה אותו אחרת מן הסתם, בגלל מה שאנחנו עברנו בשנה המורכבת הזאת והמאתגרת הזאת מאוד. אתה יודע, אני משתדל להשתמש במילים טובות, לימדת אותי בתוכנית הקודמת. איך להפוך את המילים לחיוביות על אף התקופה הלא פשוטה הזאת. קודם כל, איך אתה בימים האלה? ברוך השם, משתדל להתחזק באהבה, אהבת ישראל, ולחזק גם, לקרב, לנסות להעביר את המסר שגאולה זה סוף לכל הצרות. בית המקדש זה לא בניין של אבנים, רק בניין של אבנים. זה בניין שעשוי מאבנים, אבל האמת היא שעשוי מלבבות של עם ישראל מאוחדים, אוהבים וקרובים לבורא עולם. הנה, יש לנו פה איזו בבואה קטנה של בית המקדש. אנחנו חושבים פה אצלך בבניין מדהים שנבנה פה בלבבות של אנשים. פשוט ככה. אני זוכר שסיפרת לי שבאמת אתה אחד המקרים היחידים באזור בני ברק רבתי, שהבניין שלהם נבנה ממש לא מאיזה מיליונר שניים, אלא מלב לב. נתנו את המאה שקל שלהם בחודש, ובסופו של דבר, ברוך השם, הצלחנו לאסוף מכולם ולאחד את כולם ולקרב ולבנות את הבניין. וזה נותן תקווה, כי זה בעצם אומר מה אנחנו. זה גם בעצם קצת דומה למה שקרה לנו בשנייה של אחרי השבעה באוקטובר. נכון. איך כולנו כאילו... כולנו התאחדנו והיינו ממש כאיש אחד בלב אחד. חורבן הבית השנה הוא מתעצם הרבה יותר אחרי כל השכול של השנה האחרונה. זה התחיל בשמחת תורה, ואחרי זה, לצערנו הרב, החיילים שלנו, שכל יום שמענו ככה בשורות, לא כל יום, אבל הרבה פעמים שמענו דברים קשים, שזה אולי יגרום לנו קצת יותר לבכות ולהתפלל לבורא עולם, תבנה לנו את הבית. זה לא רק לבנות בית, את בית המקדש, זה להביא גאולה לעם ישראל. אז בוא נדבר על זה רגע רבנו, כי יש איזה עניין כזה של מי שנבהל מהמילה משיח. משיחיות נהייתה איזה מילה גסה כזאת, אתה יודע מה אני מדבר, נכון? כן, משיחיות זה מילה הכי יפה בעולם. מי שיודע מה זה אומר מלך המשיח, מי שיודע מה זה אומר, זה אומר בעצם שהעולם בא על תיקונו. תראה, משיקו היקר, העולם כרגע הוא במצב של מלחמות, של מחלות, לא כולו, אבל כן. יש מלחמות, יש מחלות. הוא בעיקר מאוד מבולבל גם. מבולבל בנפש. מחלות הנפש לצערנו הרב הן חוגגות. הקשיים שאנחנו עוברים בזוגיות, הקשיים שאנחנו עוברים בשלום בית, אני לא מתבכיין, אני רק אומר, כל זה ייעלם. מלך המשיח זה לא בן אדם שבא להכות, הוא בא לתקן. מי שזכה והתקרב לבורא עולם, וואו, זה יהיה הרגע הכי יפה שלו בחיים, כי הוא בילה המוות לנצח, הוא מחה השם אלוקים דימה מעל כל פנים, לא יהיו דמעות יותר. וואו. לא יהיו דמעות, ואני אומר, אם אתם רוצים להתפטר ממחלת הסרטן וממלחמות ומקשיים של פרנסה וכו', יש מילה אחת, משיח. משיח זה אדם ענק שבענקים, גאון שבגאונים, קרוב לקדוש ברוך הוא ברמת נבואה קרובה למשה רבנו, מנהיג אמיתי, שקודם כל יעשה צדק בעולם. ימחק עוולות, ירפא חולים, יביא שלום בארץ. ייתן מה שנקרא שלווה בנפשות של בני אדם. זה יהיה מנהיג שבעצם יהיה שליח הכי קרוב לקדוש ברוך הוא, שיוכל להוביל אותנו בעצם מעולם מלא בכעסים ובלבולים, לעולם של שקט ושלווה, ודר זאב עם כבש וכו', ואין אויבים ואין לוחמים. האויבים, מי שימשיך להילחם נגד מלך המשיח, כמובן יעלה מהמפה, אבל... השלום, די, מספיק עם מחלות, מספיק בתי חולים, בתי החולים יהפכו להיות לבתי מדרש בעזרת השם. וואו. כן? לא יהיה צורך בבתי חולים. כי אם אין לך משיח בעצם, ישים עליך יד ושכינה שורה עליך. אבל אתה יודע, זה גם מצד אחד, זו תקווה מדהימה, ואנחנו כולנו מצווים להתפלל למשיח, לחכות לו ולצפות וכל הדבר הזה. ומצד שני, יש מי שבא ואומר, אוטופיה, נשמע יופי יופי, אבל אם אנחנו נמשיך כמו שאנחנו, איך יבוא? וואו, נכון. אנחנו צריכים להשתנות. אנחנו צריכים להשתנות, וכשאני אומר לך, אנחנו צריכים להשתנות, אני מדבר על עצמי. אני לא בא לתקן אחרים, כל עוד אני לא בסדר. אני צריך לתקן את עצמי. וכל אחד צריך לעשות ככה. אני צריך לתקן את עצמי. אני איתך. כלומר, אני אשתפר באהבה. ואתה יודע מה זה אהבה? אנחנו מחפשים אותה רחוק. אצל אשתי בבית.
לאהוב אותה אהבת אמת, את הילדים שלי לאהוב אהבת אמת, לאהוב אותך בתור חבר שלי אהבת אמת, ולאהוב את הצלמים העיקרים שמצלמים אותנו אהבת אמת, ואחרי זה להתפזר עוד מעגל ועוד מעגל ועד שאני מגיע לכל עם ישראל. אהבת אמת. אותו המשיח מחכה לרגע הזה שאנחנו נהיה שם? הוא יושב וסובל כרגע בגללנו, לוסה את תחלואנו, ומחכה בכל רגע לקריאתו של הבורא יתברך, לך תיגל את עם ישראל. אז הוא בינינו. הוא בינינו, כן. הוא חי בינינו. הוא עוד לא קיבל את התוספת נשמה של מלך המשיח. הוא יודע? זה מחלוקת אם הוא יודע או לא יודע. אוקיי. יש אומרים שהוא יודע, יש אומרים שהוא לא יודע, אבל בכל יום מחכה לו שיבוא, בכל שנייה ושנייה. הגמרא אומרת שמישוע בן לוי רצה לראות אותו, והוא ראה אותו עם המצורעים בשערי העיר, מוריד תחבושת ושם תחבושת. שאלו אותו, למה אתה לא שם את כל, מוריד את כל התחבושות ושם את כל התחבושות. זאת אומרת, כי אם הוא יוריד את כל התחבושות ויקראו לו לגאולה, ייקח לו קצת הרבה זמן כדי לשים את כל התחבושות, לכן הוא מוריד תחבושת ושם תחבושת, כדי שאם יקראו לו לגאול את ישראל, הוא תמיד יהיה זמין. הוא יהיה זמין מיד. וואו. כמו שאחד אמר לי, זה דבר מדהים. הוא מחנה את הרכב שלו עם הפנים תמיד כלפי היציאה, שהם יבוא מלך המשיח שיוכל לנסוע מיד לירושלים. חזק מאוד. כן. תשמע, זו פרשה שבעצם היא סוג של סיכום, אפשר להגיד, נכון? משה רבנו עושה סיכום, איזה... סיכום, מסעי ישראל מיציאת מצרים ועד קבלת התורה ועד כניסתם לארץ ישראל. היא גם נקראת משנה התורה. משנה תורה, כן. זה בכלל איזה מין סוג של, לא יודע, הצוואה של משה רבנו אולי? כן. משהו משאיר לנו לפני ש... זה תוכחה וצוואה. שני דברים. אוקיי. תוכחה שבעצם הוא מוכיח אותם על טעויות שהם עשו. עוד פעם, זה לא תוכחה לשם תוכחה. לפעמים אתה, כשאתה תבנה על אשתך קצת, אז אתה מוכיח אותה, לא בשביל להוכיח אותה, אתה מוכיח אותה כדי לרדת עליה, להגיד לה, אני יותר טוב ממך. לנצח, מה שאני אגיד. לנצח. כן. זה לא הייתה תוכחה כזאת, זה הייתה תוכחה שבאה להגיד לך, אל תחזור על הטעויות שלך. תוכחה של אוהב. תוכחה של אוהב. מאוד חשוב להוכיח תוכחה של אוהב. איך עשה את זה, משה רבנו? זאת אומרת, בוא ננס רגע לרדת לפרטים הקטנים. מה עם ישראל חווה כשעומד האיש שמנהיג אותם ורוצה ללמד אותם מוסר? איך הוא עשה את זה? שואל אותי איך אני רואה את זה. כל אחד יש לו את הפרשנות שלו. לי יש את הפרשנות, קודם כל, אהבה אמיתית. לא היה אוהב ישראל כמו משה רבנו. ועם עין, מכן אינם ספרך אשר כתבת. כביכול מאיים על הקדוש ברוך הוא ואומר לו, ריבונו שלו, אם אתה לא מוכל להם, אני מחוץ לתמונה. הוא בא. הייתה לו אהבה טהורה לעם ישראל. הוא רץ לפניהם ונשא את העול שלהם על הצוואר שלו במשך 40 שנה. 40 שנה שלמות הוא פשוט לקח את האומה הזו על הכתפיים שלו. ועבר איתם. ועבר איתם, דיברו עליו, לכלכו עליו. סליחה עליו מחלוקת. מחלוקות, אבל זה לא מחלוקת שאתה יודע, אני חולק עליך כי אתה אומר שחור ואני אומר לבן, זה מחלוקת שהגיע למצבים שדיברו עליו דברים מאוד מאוד לא יפים. כן. והם באו אליו בטענות כל כך הרבה פעמים. הוא הכיל אותם. הוא ידע להכיל אותם. וכשהם עמדו בכניסה ליציאת לארץ ישראל, הוא ידע לבוא במקום הכי אוהב בעולם ולהגיד להם, אחי אהוביי, נשמות טהורות שלי, אל תחזרו על טעויות שעשיתם. תהיתם פה ותהיתם שם, ולפעמים ברמז ולפעמים בתוכחה גלויה. אבל לא בתוכחה של כעס, ולא בתוכחה של אני רוצה אחד השלום שיקרה לכם משהו רע, אני רוצה רק בטובתכם. אגב, זה היה ביוזמתו או ציווי של הקדוש ברוך הוא? זה היה ציווי של השם יתברך, שיעמוד ויתן להם את הדברים, גם תורה וגם, כמו שאמרתי, גם תוכחה וגם על מה עשו, מה עשיתם ומה תעשו לאבא. והוא נתן להם גם את הטכניקה איך לעשות, ללמד את הבנים שלך. איך ללמד את הבנים שלך? כי הבנים שלך לא ראו את מעמד הר סיני. נכון. אז בוא תלמד טכניקה איך ללמד אותם, כדי שיש שושלת הדורות, שהדורות האלה לא ייפסקו לעולם. והנה, ברוך השם, עד היום אנחנו עם ישראל חיים וקיים. אני זוכר מאחת ההרצאות שלך את הנושא הזה של הטכניקה, של העברת הלפיד הזו, של העברה מדור לדור באמת. זאת שאמרת, את המשפט לא יכול להיות ולא הגיוני, כי אין כזה מקרה דומה בעולם. שעברה התורה פשוט אחד לאחד. בדיוק. 3,000 משהו שנה. 3,300 שנה שאבא מעביר לבן את התורה בצורה מושלמת, בלי טעויות, בלי שום סייג. והתורה, תורה שבכתב, נמצאה לנו בצורה מדויקת, בכל רחבי תבל
שהתפזרנו עם ישראל, התורה נמסרה בצורה מושלמת שביותר. אותו ספר תורה אצל כולם. אותו ספר תורה אצל כולם. ומשם אנחנו עוברים גם אל התורה שבעל פה, שגם היא בעצם תולדה של משהו שמשה רבנו מעביר. בוודאי, ובאותו מעמד בהר סיני נמסרה תורה שבכתב, ויחד איתה תורה שבעל פה. וגם בה אין פדיחות. יש מחלוקות, כן. אבל תורה מושלמת. התורה הכוונה היא מסודרת בצורה מושלמת, פרשניות של התורה היא מושלמת. גמרא, לכולנו יש את אותה גמרא, אותה בבלי. עיראק, רוסיה, פולין, ארצות הברית, בכל מקום בעולם נותנים את אותה גמרא, את אותו רמב״ם. התורה נמסרה לנו בצורה מושלמת, משה קיבל תורה מסיני, נמסרה ליהושע, וישוע לזקנים, לזקנים נביאים, וכך מרב לתלמיד, מרב לתלמיד, התורה נמסרת מדור לדור, מאבא לבן. אז עכשיו אנחנו מתעכבים רגע על הנושא של משה, כי משה בעצם הוא הקודקוד של כל הסיפור הזה. תורת משה, כן. תורת משה, נכון? כן. הוא בעצם התיווך, אפשר להגיד, בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. בהחלט. כן? משה לא, קיבל... אני לא רוצה להגיד דברים שאסור להגיד, אני לא יודע, כן. אתה תלמד אותי מה... משה קיבל תורה מסיני, ומסרה ליהושע. משה רבנו היה מתווך של בורא עולם, למסור את התורה לעם ישראל. אז זה בעצם גם סוג של מנהיג שלא קם כמוהו יותר. לא קם ולא יקום גם. לא יקום גם? לא יקום. גם המשיח לא יהיה כזה? המשיח לא יהיה בדרגתו של משה רבנו בנבואה, הוא יהיה קצת פחות ממשה רבנו בנבואה. התורה מעידה, לא קם נביא כמשה בישראל, ולא יקום נביא כמשה בישראל. אין שום נביא שמתנבא כנבואתו של משה רבנו. אז אם אחד כזה שלא קם כמוהו, והתורה מעידה עליו שהוא ענף באדם, איך חולקים עליו רבנו? וואו. אתה נוגע לי מנקודה כל כך כואבת. כן, אני... אנחנו חווים עכשיו תקופה של מחלוקות, כן. ואתה, וזה חוזר כל פעם מחדש, והגלגל הזה כל פעם מסתובב עלינו שוב ושוב ושוב, ואנחנו נפגעים מזה, ואנחנו לא מבינים מזה. נזק בלתי הפיך, אני מקווה שהוא כן הפיך, אבל נזק מאוד גדול המחלוקות. למה זה קורה, אתה שואל אותי? אני שואל, איך, קודם כל, למה זה קורה בוודאי, אבל אני אומר, אם אני מסתכל אחורה בזמן 3,300 שנה, למשה רבנו כליל השלמות, הם מגיעים למצב של מחלוקת, אז איך עכשיו לא? אתה צודק. זה טבע האדם, כי יצר לב האדם רע מנעוריו. אדם שלא עובד על המידות שלו, חשוב מאוד שנדע את זה. אדם שלא מנסה להשתנות, רע מנעוריו. לא אני אומר את זה, זה כתוב בתורה. אדם, עיר פרא יוולד. אדם נולד עם יצרים של תאווה, של קנאה, של נקמה, של רצון להתבלט, רצון להוריד את השני. ככה אדם נולד. כן. אתה רוצה להיות טוב יותר? תעבוד. ואני אומר לכל יהודי ויהודייה בעולם, אתה רוצה שלום בית אמיתי? תעבוד. תשתפר. תכיל. תהיה בעל מידת ענווה, תוותר על האגו שלך. תוותר על הכעס שלך, תוותר על הקנאה שלך. מה שקרה עם משה רבנו זה פשוט היצר הטבעי שיש בבני אדם. לראות בן אדם כל כך מצליח ולא לקנות בו... בלתי אפשרי? זה אפשרי, בלי עבודה זה בלתי אפשרי. עם עבודה זה מאוד אפשרי. אתה לא יודע לעבוד על עצמך כשאתה רואה אדם מצליח. תשמע, משה רבנו היה מושלם. מושלם בהכל. הוא היה גבוה. הוא היה מאיר. האור שלו, פני יהושע כפני לבנה, ופני משה כפני חמה, ופני יהושע כפני לבנה. הוא מאיר כמו השמש. הוא צריך כסות הפנים שלו כדי שיכול להסתכל לו בפנים. כן. לא קעתה עינו ולא נס לכו. גוף מושלם. לא קמת. לא, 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 שום תקלה בגוף. מושלם. עשיר גדול, חכם גדול, נביא גדול, אוהב גדול. יש אנשים שלא יכולים לראות אנשים מוצלחים. צערי הרב, צערי הרב, והקנאה הזו הטריפה אותם. זה כאילו קורה עד היום. מי התופעות שאנחנו מדברים עליהן במשה רבנו ובמחלוקת וזה, ועד לזרוק בקבוק על אומן. אתה יודע, זה די דומה בהתנהלות. מהקנאה או מהרצון להיות כמוהו, או לקלקל לו רגע את השלמות הקטנה הזאת שהוא נמצא בה כרגע. נכון, נכון. אתה כל כך צודק. אתה יודע מה העונש שלהם? מה? פשוט לחיות ככה, זה עונש. וואו. העונש הכי גדול של הקנאי זה לחיות. קנאי. פשוט לחיות בתור קנאי זה עונש בפני עצמו. כן, זה נורא בעיון. אתה לא יכול לחיות, אחי. אני אומר, בוא, אתה לא רוצה להשתחרר מזה? אתה עוד פעם מסתכל על המכונית של השכן, אתה עוד פעם מסתכל על האישה של השכן שלך, אתה עוד פעם מסתכל על הדשא של השכן, אתה עוד פעם מסתכל על פלוני אלמוני שמצליח לעשות איזשהו נאום יפה ואתה מקנא בו. אתה עוד פעם מקנה ומקנה ומקנה באנשים אחרים, ריבונו של עולם, מתי תהיה עשיר? מה זה עשיר? השמח בחלקך. ומשה רבנו, כנראה הצלחה שלו, נגע בכמה אנשים שהצליחו לקנות בו, ואתה צודק, ההיסטוריה חוזרת על עצמה. ההיסטוריה חוזרת על עצמה,
ואתה שואל אותי, איך נבנה את בית המקדש? כן. Rule number one, סליחה על האנגלית, כן? חוק מספר אחד, תוריד את הקנאה מהלב. כי עם קנאה, לעולם לא תגיע לאהבה. אי אפשר לאהוב את מי שאתה מקנה בו. אתה פשוט לא סובל אותו, אתה לא יכול לראות בהצלחה שלו כי אתה מקנה בו. אתה רוצה לאהוב? תוריד את הקנאה. אתה חוזר על זה המון בתוכניות. על התוריד ותשתנה ותעשה, יכול להיות מצב שיש אנשים שלא יכולים, לא יכולים להשתנות? אין תסריט כזה. אין תסריט כזה? סליחה שאני אומר את זה לתקיפות. לא, מולה, תהיה פה פעם, כן. אני חייב להגיד לך, כי אני לא ציוויתי את זה. ברור. זה ציווי של בורא. הציווי של בורא עולם לא תחמוד, כתוב בעשרת הדיברות. הציווי הזה נאמר ליגאל כהן או למושיקו? לכולנו? לא. לכל אחד ששומע אותי ורואה אותי עכשיו, אתה מצווה לא לקנות באף דבר שורו, חמורו, אשתו, וכל אשר לרעך. אבל עצם זה שיש את הציווי הזה, זה אומר שזה קיים בנו. בוודאי, אני אמרתי שאנחנו נולדים ככה. כן. ודאי שאנחנו נולדים, אבל לא יכול, לא מקבל. בצבא יש כלל שאומר, אין לו יכול, יש לו רוצה. גם בתורה יש אותו כלל, אין לו יכול, יש לו רוצה. זאת אומרת שבמילים אחרות, יכול להיות שהאדם, לתוך תוכו עמוק פנימה, יודע שעכשיו יש סיטואציה שהוא אמור לקנה בה. מה הדיפולט שלו, מה המולד שלו. האישיות המולד שלו, כן. כן. עכשיו אני מתמודד עם הדבר הזה, רק בדיעבד, כשאני יודע שניצחתי את אותה הרגשה, רק בדיעבד אני אומר, וואו, איזה כיף מחיאות כפיים לעצמי, כן? אמת. אבל כשזה קורה בזמן אמת, בוא, אני לא משקר לאף אחד, אני באמת מקנה בו. אני עובד על לא להראות את זה אולי, אבל אני מקנה. לא. אני חושב שהעבודה היא קצת יותר עמוקה, שאתה לא מקנה. איך? זה חמוד אתה. איך לא מקנים? אם אתה נוסע על רכב יוקרתי, מרצדס. כן. ולידך נוסע רכב יוקרתי גם כן, ב-BMW. אני לא שואל כי אני קנאי, אני שואל כי אני רוצה ללמוד. כן, כן, ברור. לא חשבתי לרגע. אוקיי. נוסע לידך ב-BMW. רכב יוקרה גם כן. אין לך סיבה לקנות. יש לו רכב יוקרתי. כן. שווה מיליון שקל. אבל גם שלך שווה מיליון שקל. יש לך סיבה לקנות? אולי כי שלא יפה יותר, כי רציתי לדגם הזה ולא היה, אתה יודע. אני מדבר על שני רכבים שווים. אוקיי. אין מה לקנות. למה? כי אנחנו ביחד. יש לו, יש גם לי. מתי יש קינה? שאני לא יכול. יש לו ואין לי. אדם מקנה באשת חברו, כשאשתו, הוא חושב שאשת חברו יותר יפה מאשתו. אבל אם אשתו יותר יפה מאשת חברו, הוא לא יקנה בו. בעיניו. בעיניו, כמובן זה בעיני המתבונן. כן. אנחנו מקנים, כי אנחנו חושבים שיש לי מישהו יותר מאיתנו. ופה אנחנו נכשלים. ובעצם אתה אומר רבנו שתולדת כל, אם כל חטאת בעצם מתחילה מהדבר הזה. מהדבר, מאיזו השיר השמח בחלקו. הכל משם. מזה שאנחנו מרגישים שלנו אין מספיק, ולא יש יותר. אותו זמר שעומד שם ומחייך, ובקהל עומד איזה בן אדם, קשה יום, לא יודע, שאשתו רבה איתו, והוא לא מקבל הערצה מאף אדם. אשתו לא מסתכלת עליו, ילדים שלא מסתכלים עליו. פתאום הוא רואה פה איזה זמר שכולו מקבל הערצה, קנאה בוקעת מליבו. לא יש ולי אין. אם לא יש ולי אין, אני לא מוכן לסבול את זה, ואז הוא יעשה איזושהי פעולה כדי להנמיך אותו גם. השורש של קנאה, אם נבחן את זה, אני אוהב לבחון בנפש. אני אוהב מאוד את תורת הנפש של האדם. מה גורם לבן אדם לקנות בחברו? להסתכל עליו ולהגיד, וואו. למה הפעולה הזאת קורית? למה? הרי גם לך יש דברים טובים. בוודאי. הפעולה, כי אני, החלום שלי זה להיות שם, והחלום שלי זה לקבל משהו שאין לי, ואני מרגיש שלי אין את זה ולא יש את זה, ואני רוצה גם שיהיה לי. מגדלות הנפש שלנו זה קורה. זאת אומרת שבסוף, בסופו של דבר זה כי אני לא יודע להגיד תודה על מה שיש לי. בדיוק. אם אני לא יודע להודות על מה שיש לי, אז זה לא משנה כמה יהיה לי. נכון. נכון? ואתה יודע מה? אתה בחור חריף, משיקו, הבנת את זה מהר. אני מבין גם עוד דבר, אני מבין גם שגם אם הייתי עכשיו העשיר ביותר בעולם, ועובר פה לידי אדם, שהוא לא עשיר כמוני בכלל, אבל יש לו משהו שאני רוצה. אבל אשתו חייכה עליו. או. מה שאתה לא קיבלת בבוקר, בפה דוגמה טובה. תתקנה בו. כן. אני אומר לך שיש אנשים שמקנים ב... לפעמים אתה נוסע ברכב, אתה עוצר ברמזור, ואתה מסתכל לרכב, שם לך, אתה מסתכל לרכב ממול, לידך, ואתה רואה אותו צוחק. אתה פתאום אומר, למה הוא צוחק? אתה מקנא בו על זה שהוא צוחק, ריבונו של עולם. בן אדם חייך, מה יש לך מזה שהוא חייך? אני קם תיקולים הזה, והוא צוחק. אני קם בבוקר ולא זה,
או שאפילו ילד הולך עם, עם הקטן שלו, אתה יודע, הולך איתו ככה יד ביד, וכמו מתוק שלי והילד שלך השתבר שמולד, לא כל כך מחייך אליך. אנחנו כל הזמן, כל הזמן עושים השוואות. לי יש ולא אין, ולי יש ולא אין, ולי יש ולא אין, ולי יש ולא אין. ויש לזה תרופה אחת. אז תחכה איתה. כי אנחנו נעשה הפסקה. הפסקה קצרה. קטנטנה. חזרנו לפגשים עם הרב יגאל כהן, ערב שבת, קודש של פרשת דברים, והשארת אותי במתח. דיברנו על העניין של אהבת חינם. שהתוצר של אהבת חינם, או תוצר של שנאת חינם זה הקינה, ואהבת חינם זה הפרגון. ונשאלת השאלה, מדוע אנחנו מקנים? מה גורם לבן אדם לקנות? אתה יודע, גבר נכנס לבית, כמה עלה לו פה שיפוץ? איך הוא ארגן כזה כסף? בוא נה, זה שייש, זה לא קרמיקה, אתה יודע, דברים כאלה, כאילו ישר אנחנו עושים משוואות, אני מדבר על משהו שאישי שלי, אני לא מבין לבקר אחרים, גם אני כזה. כולם. אני היום במקום אחר לגמרי, היום אני במקום של, אני כל כך שמח שיש לך. כי אני באמת באמת יודע שמה שיש לי, אני מלא, אני עשיר. אנשים פחדים להגיד את זה, אני עשיר. נכון. השמח בחלקי. מה זה שמח בחלקי? הנקודה שחסרה לנו היום, כך לו זו דעתי הקטנה, זה להיות שמח בחלקך. כשאתה שמח בחלקך, אם אתה יודע את המתנות שאתה קיבלת, אתן לך דוגמה. יש אדם שיש לו אישה, יהלום. יהלום, אישה זהב, מקסימה, טובת לב, חייכנית, מפרגנת, מטקטקת עניינים, עובדת, זזה, מטפלת בילדים. מתנה, מתנה אדירה. אבל הוא לא עשיר, חי למחייתו, מביא משכורת הביתה, מביאה משכורת הביתה, חיים, מסיימים את החודש, פחות או יותר, מה שנקרא, מאוזן. הוא מסתכל על שכן שלו, בווילה ליד, שהוא מיליארדר גדול, עשיר גדול, מכוניות פאר. הוא עושה את החשבון, הקדוש ברוך הוא נתן לו כסף, אבל לא נתן לו את המתנה שיש לי בבית. את המתנה שיש לך בבית, אחי יקר שלי, אין לאף אדם בעולם. את האישה הנפלאה הזאת שיש לך בבית, אין לאף אדם בעולם. כשאנחנו מקנים, הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע מתוק שלי. אתה מקנה בו, תחליף איתו הכל. הכל. ותר על המתנות שלך, קח את המתנות שלו, all in, הכל, עד הסוף. תאמין לי שאתה לא רוצה להתחלף עם אף אחד בעולם. כי אם אתה יודע את המתנות שלך, אתה שמח בחלקך, אתה שמח גם בחלקו של האחר. תשמע, רבנו, זה אחד השיעורים החשובים ביותר שאני מרגיש שעברתי בחיי. אתה יודע מה אני עושה הרי למחייתי בין היתר גם ברדיו. כן. ומה קורה ברדיו? ברדיו יוצא מצבים שאני מכיר אומן, זמר, בתחילת דרכו, כמו סיפור האוטוביאנקי הידוע, כן. ממש ככה. וזכיתי גם להיות כזה שנתן את הפליי הראשון, את ההשמעה הראשונה, את הדרך, את כל הדבר הזה. ושאלו אותי עכשיו שבאנו לספר על התוכנית אצל, פה בערוץ 14, אצל פתחי ושי. הוא שאל אותי, אתה מרוויח מזה משהו שאתה מקדם אומנים? אמרתי לו, לא, רק אהבה. הוא לא האמין לי. כן. הוא הסתכל לי בפנים ואמר לי, לא יכול להיות. ואני באמת התכוונתי לזה. ואתה יודע, זו מין סוג של עבודה שאני חושב שעשיתי עם עצמי עם הדרך כדי לראות שההצלחה של מישהו אחר, גם אם קרתה אולי אפילו קצת בזכותי, היא הצלחה שלי. אמת. אבל אני תרשה לי לתקן אותך, אתה כן מרוויח מזה. וואה, אוקיי. אתה כן מרוויח מזה ומרוויח בגדול. תסביר לי. אני מאמין באמונה שלמה, במה שאומר שלמה המלך, טוב עין הוא יבורך. כשאתה טוב עין לאחרים, להצלחות של אחרים, אלוקים טובה עין להצלחות. יש לו טובת עין טובה להצלחות שלך. כל המתפלל על חברו נענה תחילה. כשאני רוצה בהצלחה שלך, ואני מתפלל עליך, אלוקים מוריד אצלי את השפע קודם ואחרי זה אצלך. כן, זה נכון. כשאתה מפרגן לאחרים, בין במודע, בין בלא מודע, אלוקים מפרגן לך במקום. ותאמין לי, שעדיף לך שהוא יפרגן לך, מאשר אנשים יפרגנו לך. אני חושב שאחד הדברים החשובים בתפיסה הזו, זו סביבה. איזו סביבה יש לך? אמת לאמיתה. כמה משפיעים עליך, לפה או לפה? סביבה זה או האויב הכי גדול שלך, או החבר הכי טוב שלך. אתה נמצא בסביבת אנשים, אני מאוד פיקי, אני מאוד בחברים שלי, אני לא מוכן שיהיה לידי בן אדם מתלונן. סליחה שאני לא אומר את זה במקום של גאווה. כן, כן, בוודאי. אני חלש מדי כדי עכשיו לסחוב על הגב שלי אנשים שמתלוננים. אני שומע אנשים שמתלוננים, אבל אני עושה תיאור לאנרגיה שלי. אני לא רוצה להיות בסביבת אנשים מתלוננים, מדברי לשון הרע,
ולא משנה על מי. שמאל, ימין, דתיים, חילונים, עזוב אותי. אתה רוצה לדבר דברים טובים, דבר איתי. אתה רוצה דברים טובים, תחפש מישהו אחר. זה משפיע עליי. זאת עבודה משוגעת, עבודה פנימית משוגעת. כן. אני, מספיק העבודה הפנימית שלי, אתה רוצה גם עכשיו להוסיף לי עוד אנשים מבחוץ שיבואו ויפתחו לי צוהר. תקשיב, שאני עכשיו מדבר עם בן אדם שמדבר לשון הרע, חוץ מהעבירה שאני עובר, שאני שומע אותו, אני נכנס לסרט שלו. אני גם מאמין לזה. אני מתחיל להאמין לזה, אני מתחיל לראות שלילי, נגמרה השיחה, נגמר המהלך. הבן אדם הבא שבא אליי, אני אראה בו שלילי, כי אני יצאתי ממקום שלילי ואני אמשיך עם השלילי. ומה עם אלו שמספרים לשון הרע שסיפרו עליך? גם זה לא טוב. אני לא רוצה לשמוע את זה. מה אתה עושה במצב כזה? הרב, שמעתי שאמרו ככה וככה ו... תודה רבה. דפדף הלאה. ככה. מה אתה רוצה שאני אעשה? אני אנסה לתקן את מה שאני צריך לתקן. אם זה היה משהו שאני צריך לתקן, אני אנסה לתקן אותו. אם לא, תודה רבה לבורא עולם. ממשיך הלאה. אני חושב שאם כולנו היינו חיים ככה, אנחנו לא היינו במציאות של תשעה באב בכלל. זה לא שאני צדיק, זה מה שהשם מצפה ממני. מה אני יכול לעשות על בן אדם שעכשיו החליט להגיד עליי משהו לא בסדר? מה אני יכול לעשות? כלום. אני יכול לנסות לרצות אותו, אני לא אצליח. לא, ודאי. וכמו שאמרת, אם יש משהו שתפר, אז אני אשתפר. משהו שאני אשתפר, אני אשתפר. מה שלא, חבל לי לסחוף את הגימנת הזאת על הגב. אני סולח לו, אני מוכל לו, מבין אותו, מכיל אותו, יש לו את הבעיות שלו, לי יש את הבעיות שלי, נמשיך הלאה בחיים. זה מדהים, כי באמת כל הדבר הזה מתכנס לתוך הפרשה, אתה יודע, כי זה מזכיר לי גם את הקטע שבסוף משה רבנו נותן להם איזה סוג של שיעור בדבר שאתה הכי אוהב רבנו, להתעסק בו, ביטחון בהשם. כן. בסוף הפרשה הוא עושה את זה. וכל מה שאנחנו מדברים כרגע זה בעצם סוג של תולדה של ביטחון בהשם. בוודאי. השיר השמח בחלקו, רק בוטח בהשם יכול להיות השיר השמח בחלקו. או. רק כשאני יודע ש... אני יודע שמה שהשם עושה לי זה טוב. אני יודע שהאישה שלי היא הדבר היפה ביותר בעולם בשבילי. שהילדים שלי הם הטובים ביותר בעולם בשבילי. הם לא הטובים ביותר בעולם בשבילך. בשבילי. מידתך. למה ש... לרמת הקומה שלי, החיים שלי, האישיות שלי והתיקון שלי, מספר הכסף שיש לי בחשבון הבנק זה הכי טוב בעולם בשבילי. זה כמו הדימוי שסיפרת פעם על החבר שהביא נעלה עם מידה 45 ואתה ביחד מידה 42. כן, אני אספר את זה ברשותך. בטח, בשמחה. אדם נכנס לחנות נעליים ונגיד שאני נכנסתי לחנות נעליים ובא אליי מישהו ואומר לי, הרב יגאל כהן, מה שלומך? אני אומר לו, ברוך השם, הכל בסדר. איזה מידה אתה? אמרו לו 43. הוא אומר לי, לא, רב בישראל צריך משהו גדול, בוא ניתן לך מידת 45, יותר אור, יותר סוליה, יותר גומי, יותר דברים. זה יכול להיות גדול יותר, יכול להיות יקר יותר, אבל זה לא מתאים לי. אתה טיפול איתם. אדם שהולך עם נעליים יותר גדולות משלו, מכפות הרגליים שלו, בסופו של דבר ייפול. לפעמים אתה רוצה יותר כסף ממה שיש לך, יותר יופי ממה שיש לך בבית, יותר, לא משנה מה, ממה שיש לך בבית, ואתה שוכח שזה מידה גדולה מדי עליך. לך עם נעליים במידה שלך. אז אנחנו חוזרים לנושא של ביטחון בהשם. כשמשה רבנו בעצם תובע בהם את הכלל, מה הוא עושה? מה המנגנון שהוא שם שם כדי שבאמת הם יוכלו לרשת את זה קדימה? המנגנון הראשון זה, כמו שאומר חובת הלבבות, זה קודם כל צריך ללמוד את זה הרבה. כדי להגיע לביטחון בהשם, לך גם אמרת, אתה אמרת את הנקודה שהגאון מווילנה אומר, שביטחון בהשם זה השלמות של אהבת חינם. שלמות של אהבת חינם. כן. כדי להגיע לאהבת חינם צריך ביטחון בהשם. בלי ביטחון בהשם לא תגיע לאהבת חינם, וזה כתוב בגמרא במסכת יומא דף ט', שהגמרא אומרת שם שבית המקדש הראשון היו בו שלוש עבירות שבתורה, והוא נבנה אחרי 70 שנה, ובית המקדש השני בגלל שנאת חינם. אומרת הגמרא על בית המקדש הראשון רשעים היו, עבדו שלוש עבירות שבתורה, אבל תלו ביטחונם בקדוש ברוך הוא. עם כל זה. כן. וואו. זה מטורף. זה דיסוננס, זה כאילו... מטורף. תלו ביטחונם הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, הוא היה עובר עבירה, ובלילה אומר, וואלה, ריבונו של עולם, סלח לי, אני אוהב אותך, אני סומך רק עליך, תציע אותי, ו... בבית המקדש השני, היו לומדים תורה. עושים טובים. אבל בלב, מאחל לו דברים לא טובים, רוצה בזה. מה פתאום הוא זה? הוא חושב את עצמו שהוא יותר טוב ממני, הוא ככה וככה. שנאת חינם. הקדוש ברוך הוא לא היה מול העיניים. ככל שהקדוש ברוך הוא מול העיניים שלי, אני אראה אותך כהבן שלו. כאח. יותר מאח. יותר מאח? שורש, כתוב בתורה, ואהבת לרעך כמוך, אני השם. אתה יודע למה אהבת לרעך כמוך? אני השם. כי אני השם, מה הכוונה אני השם? אני בתוכו.
אתה חלק אלוה מהשם יתברך. אני מצווה לאהוב אותך כי יש בך אלוקות. עם כל ההתנהגות שלך, עם כל לא משנה מה. עם כל הבלגן וכל השטויות. עדיין הדבר הזה הוא מתוך אלוקות. יש בך אלוקות. וואו. יש בך חלק טהור מהקדוש ברוך הוא. ונגיד לך אפילו יותר מזה. אם אתה תחפש, אתה תמצא גם את האלוקות הזאת. בוא. בהחלט. אין אדם בעולם שאין בו יעלומים, דברים נפלאים. הרב, אתה פגשת כל כך הרבה אנשים בחיים שלך, שבאו עם כל כך הרבה טרוניות ובעיות ועניינים וכל מיני כאלה, וביניהם גם פגשת אנשים פוקפקים, נקרא לזה ככה. הם גם, אתה יודע, בני אדם כמונו, גם אם אתה יושב בבית הסוהר, עדיין יש לך נשמה יהודית ואתה רוצה ואתה שוב, משתוקק. נכון. לעלות מעלה, מה שנקרא. מה, איך אתה מחפש אצלו את הדבר הזה? זה מיומנות שאתה צריך לפתח אותה. זה מתחיל באשתך. חוזרים תמיד לאשתי בסוף. כן. אני חושב ששם העבודה העיקרית. לאהוב את אשתך זה לחפש את היהלומים שבה. זה לא מה שאנשים חושבים. אני אוהב אותה בגלל שהיא זוהרת וכזאתי וכזאתי וכזאתי, אלא לאהוב אותה as is כמו שהיא. לחפש את היהלומים שבה. ואם אתה מפתח את המיומנות הנכונה, למשל, אני יושב מולך מושיקו ורואה חור מאוד חריף, מאוד טוב, מאוד עדין נפש. זה מיומנות שאני מפתח, לראות בך את הדברים הטובים שבך. אתה יכול להמשיך, יש לנו עוד כמה דברים. זה כיף לראות בך דברים טובים. זה גורם לי לאהוב אותך. להגיע לאהבה זה מתחיל בעיניים. מה אני רואה כשאני שומע את מושיקו? מה אני, איזה חלקים מהשיחה שלי איתך אני מוציא? את החלקים הם יותר מוצלחים או פחות מוצלחים? את הפניני חוכמה שאתה מוציא מהפה, או חס ושלום את הטעויות שאתה מוציא. אתה לא עושה טעויות, אבל אם תעשה טעות, האם אני אזכור לך את הטעות או את הפנינים? זה מיומנות שאדם צריך לפתח, לחפש את הטוב. כשבא לי אדם מפוקפק, כמו שקראת לו, עם אשתו, ואני רואה אותו איך הוא מנסה לרצות אותה, לעשות את השלום בית, כן. נכון שהוא לא בסדר בהרבה דברים, אני לא מקבל אותם, אני אפילו נותן לו על הראש על זה, אבל אני בא ממקום שאני רואה בו את הטוב, ואני מנסה למצוא בו נקודת אור, וזה לימד אותנו רבי נחמן מברסלב. רבי נחמן מברסלב לימד אותנו את הפסוק, ועוד מעט ואין רשע, והתבוננת על מקומו ואיננו. זו התורה הכי חשובה של רבי נחמן מברסלב, בליקוטי מוהר"ן רפ"ב. נכון. אל תראה בו רשע, ועוד מעט ואין רשע, והתבוננת על מקומו ואיננו. אם אתה לא תחפש בו את הרשע, אתה תוציא ממנו את הרשע. אם אתה תחפש בו את הרשע, הרשע בשבו יישאר. כדי שאני אוהב אותך, אני צריך לראות את החוזקות שלך, להתעלם מהחולשות שלך. למה שאני אוהב אבל כל אחד? באמת אני שואל. כי השם ציווה עליך לאהוב. רק זה. א', כי השם ציווה עליך לאהוב, ב', כי זה כיף גדול. שנאה זה רע. שנאה זה חושך. לא, אני יכול לא לסנוע, אני יכול פשוט להתרחק מהאיש, אתה יודע. לא כיף. יש לך 1,000 איש. אתה אוהב אותם, כיף לך. כן. אתה שונא אותם, רע לך. ברור. שלא אכפת לך מהם, גם לא טוב לך. לא עדיף לאהוב? אני איתך. אני שואל אותך בחשבון אני איתך, מתמטי... אני רוצה ללמוד את זה. כן, כן, כן. מתמטי חשבון, הזאת. מתמטי של ליהנות מהעולם הזה. בן אדם ששונא יוצא לרחוב, תראה את זה ותראה את זה ותראה את זה ותראה את זה, יורד על זה ויורד על זה ומחפש את השלילי של זה ומחפש את השלילי של זה. זה בן אדם מסכן. נכון. זה בן אדם מסכן, הכוונה לא כלפי בורא עולם שהוא עובר על כל לא, פעם. לא, לא, כלפי עצמו, זה בן אדם מריר. זה בן אדם שהחושך מחסל לו את הנשמה. הנשמה שלו רוצה להאיר באור יקרות, באהבה, באור, בטוב, והחושך מחסל לו את הנשמה. זאת אומרת שאם אנחנו לוקחים את זה רגע, נגיד, בוא נדבר רגע על מצבנו, בלי לגעת בפוליטיקה, אבל בוא נגיד, נגע רגע במצבנו. עכשיו אני רוצה לאהוב אדם שרחוק שנות אור מהדעות שלי. כן. רחוק שנות אור מהדעות שלי, מפגין על כל מה שאני הייתי מפגין הפוך, לצורך העניין, בסדר? Okay. אומר דברים או כותב אותם בפייסבוק שלו, בלא יודע איפה שלו. יש מצב גם שגם אסור גם לאהוב אותו. או. כתוב משנאך השם אשנא, אדם ששונא את הקדוש ברוך הוא, איך תאהב אותו? לא, אבל אני לכתחילה לוקח את זה כאילו הוא לא שונא את הקדוש ברוך הוא, פשוט לא יודע. אתה מבין? זאת אומרת, הוא נגרר, הוא נמשך ל... יש תנועה כזאת או אחרת שסתפת אותו. כן, אבל המעשים שלו הם מעשים לא טובים. אוקיי. אוקיי, אז המצווה אצלו לאהוב אותו היא פחות חזקה, אם בכלל קיימת, אני לא יודע. שאלה. אני לא רוצה לגוע בנקודה הזו, כי זו שאלה באמת לא פשוטה. אבל בוא נגיד, אדם שהוא חולק עליך בדעותיו, אבל הוא לא שונא את השם.
אוקיי? אבל הדעות שלו הן שונות ממך לחלוטין, לחלוטין, כן. לחלוטין. כן. יש בו טוב, יש בו יעלום, ויש בו דברים נפלאים. יכול להיות שכוונתו לשם שמיים לא פחות ממך, הוא חושב בצורה מסוימת, אני חושב בצורה מסוימת. אני צריך לדעת להכיל את השונה. מה נעשה? נשאר להתברר? לא חייב להתברר, מתי. אתה לא חייב להסכים איתו. אבל תחפש בו את נקודות האור. מבלי שהוא יודע אפילו. בדיוק. בלי שהוא יודע, אני מסתכל עליו ואומר, תשמע, אתן לך דוגמה. יש בן אדם שטובל כל יום במקווה 3 פעמים. Mm-hmm. מוזר בעיניי. אני לא אעשה את זה. לא חושב ככה. אני לא חושב שזה עבודת השם. אבל באיפה שאני מעריץ אותו. על המסירות נפש שלו. נכון. וואו, חזק. כלומר, אני לא חייב להסכים עם הדרך שלו. אני למשל, בתור רב, מאוד מקל. לא מחמיר. כן. זה הנפש שלי. אני לא אוהב חומרות. אם אפשר להקל על הציבור, אני אקל על הציבור. הלכתית. הלכתית, בכל בגבולות ההלכה כמובן. לא מחפש להחמיר, אני יותר בנפש שלי בית הלל. יש רבנים שהם בית שמיים. כן. שנראה להם בנפש תמיד, זה נראה להחמיר. וזה בסדר. השם ברא אותי כזה, אותם כאלה, זה בסדר גמור. אני לא מסכים איתם. ואתה תשמע אותי לפעמים בהלכה אפילו קצת תקיף. לא במקום של שנאה, במקום של דעתי שונה לחלוטין מדעתם, אבל בלב שלי אני מעריץ אותם. באמת? כן. תשמע, כל הכבוד לו, הוא מחמיר, הוא לא אכפת לו לקחת על הגב שלו עוד חומרה ועוד חומרה כדי לעשות נחת רוח לבורא עולם. בעיניי זה גדלות. וכל זה בתנאי כמובן שהוא דבק בדבר. בהלכה, כמובן, כן. הכל בסדר, בגבולות התורה ויראת שמיים והכל, והכל בסדר. אני מנסה לחפש בו את נקודות האור ואני מוצא. אז אם אתה כבר מדבר איתי על נקודות האור, עוד שנייה מתהפך לנו קצת הסיפור מההפטרות, עכשיו אנחנו נהיה בשבת חזון, כן. ואז אנחנו עוברים כבר לסדרה של נחמות. כן. בוא ננחם. עם ישראל הוא עם מדהים. אתה יודע, המלחמה הזו לימדה אותי, אני למדתי מהחיילים שלנו, ביליתי איתם הרבה, במיוחד מיד אחרי האסון. גיליתי עם עם תעצומות נפש מדהימות. במקרה הבחור שהיה עם ביבי בקונגרס, כן. קטוע הרגל, החייל הזה, פגשתי אותו בשיעור. וואלה. הייתי באמצע הרצאה, בבית בברוקלין, ופתאום נכנס עם רגל קטועה. לקחת המיקרופון, דיברתי על שמחה, והוא אמר, רבותיי, אני מאושר, אני שמח, ואם אני שמח, אתם חייבים להיות שמחים. אז חיבקתי אותו ואמרתי לו, רבותיי, אם עד עכשיו למישהו היה פה טענות ומענות, תלונות, קשיים... בבקשה. אין לנו זכות. אין לנו זכות. בן אדם קטוע רגל בא ומרים יד ואומר, עם ישראל הוא עם הנצח. והקריב את הרגל שלו למען עם ישראל. הוא לא מתבכיין. עכשיו שזה גם מה שקרה להם שם בקונגרס לפני שבועיים, נכון? הם כאילו, הם כולם עמדו על הרגליים בתשועות בלי הפסקה. כי הם הרגישו אותה הרגשה בדיוק. וזה בסופו של דבר לימד אותי מוסר השכל, כמה עוצמות יש בעם הזה. אנחנו בסופו של דבר נגאל, ואני מאוד מאוד מקווה שזה יהיה ברחמים, כי אני רואה רחמים גמורים בעם ישראל. אני מרגיש שזה יהיה ברחמים רבנו. רחמים גמורים, וכל אחד צריך לעשות צעד קטן. צעד קטן, אח יקר שלי. גברת יקרה. צעד קטן כדי לקרב בלבבות. לקרב את הלבבות. אם זה דרך השיעור הזה שעכשיו אנחנו רואים, ומי שרואה אותי, שתף עוד יהודי. שגם הוא יתקרב לאבינו שבשמיים. נכון. שגם הוא יתקרב לאשתו, לילדים שלו, שיהיה יותר שלום. הזדמנות להגיד שאגב, גם מי שלא רואה את הפרק הזה בשידור בזמנו, מה שנקרא כן. בחמש בצהריים, אז כל הפרקים עולים אחר כך לרשתות החברתיות, ליוטיוב. מצווה גדולה לשתף. להפיץ. ולהפיץ כדי להרבות אהבה ואחווה שלום ורעות. אני כל כך שמח על הזכות הזאת שאנחנו יושבים פה ביחד כל שבת, כל ערב שבת. תודה רבה. ורק שנמשיך. לשמוח ולשמח את עם ישראל. שמחות שלנו ושל עם ישראל בעזרת השם. תודה רבה, רבי גלפיים. תודה רבה, משה קושטיאל.